אבל גם אם אתה קצת מזייף וקצת מאחר בתגובה ולוקח החלטות גם פחות טובות, אתה עדיין בסדר גמור. במצבים של משבר אנחנו נראה בצורה ודאית שתי סוגים של הנהלות. הנהלות שינצלו את המשבר, יתמודדו, יקחו את ההחלטות הנכונות וייצאו מחוזקות בתחרות ובשוק, והנהלות אחרות שבמקרה הטוב ישרדו ובמקרה האחר גם לא ישרדו, כי הם יטעו ויקחו את ההחלטות הלא נכונות או יקחו את ההחלטות הנכונות ויקחו. EY ישב עם מאות לקוחות ודיבר עם הלקוחות הגדולים בעולם, לקוחות בינוניים וכדומה, ובעצם יצר את מתווה לשיח דברים שחשובים להנהלות בעת הזאת. אנחנו לקחנו את המתווה הזה וערכנו אותו ל-one pager, שבעצם מדבר על ארבעה עוגנים של דיון, שלדעתנו חובה על כל הנהלה של חברה, בית החברה בישראל, לעשות את הדיון הזה, אז פשוט צריך להתייחס לזה ככלי עבודה, וזה מה שאנחנו ננסה לעשות איתכם ב-45 דקות היום. יש לנו פה ארבעה עוגנים. העוגן הראשון הוא עוגן של היציבות הפיננסית. חברות חטפו מכה, צריכות להתארגן, צריכות לבנות את התזרים שלהם נכון, את המאזן שלהם נכון, וצריכות לעשות את זה מהר. הצד השני זה הצד של ופה אנחנו גם ניתן best practice של חברות, או לפחות חברה אחת בשוק הישראלי, שעשתה תהליך ששחרר 300-400 מיליון דולר תזרים באופן מיידי לפעילות, בדיוק בנקודה הקריטית הזאת שהמשבר תפס אותה. הצד השני זה הצד של הלקוחות. בצד של הלקוחות אני חושב שבצורה מובהקת, יש מי שהגיע מוכן עם יכולת דיגיטלית לתקשור עם לקוחות מרחוק ומחירה מרחוק, ויש את מי שהמשבר הזה תפס אותו לא מוכן, ומי שהמשבר הזה תפס אותו לא מוכן, יכול להיות שהוא לא יהיה איתנו בסוף המשבר הזה, מי שהמשבר הזה תפס אותו מוכן, יכול לצאת מחוזק מאוד. דבר השלישי זה הצד של הרכש, שרשרת אספקה, תפעול. אנחנו רואים שינויים גיאופוליטיים דרמטיים במה שקורה בנושאים האלה, ולא סתם מגיע לפה קומפאו לדבר 7 שעות עם ממשלת ישראל. הצד הזה של האם אנחנו יכולים להסתמך על סין כספק בודד, האם אנחנו צריכים לעבור לסין פלוס אחד, דברים אחרים, גם פה נשתף אתכם ב-best practices ומה עושות ההנהלות שמגיבות נכון ומהר בימים האלה. והדבר הנוסף שכולנו חווים אותו זה עבודה מרחוק. שוב, תהליך שתפס הנהלות מסוימות לא מוכנות, עם תהליכים שבלתי ניתן היה לסיים אותם כמו שצריך, שהעובדים עבדו מהבית, בעוד שהנהלות אחרות הגיבו יותר מהר ויותר נכון, וכמובן שהתהליך הזה הוא גם תהליך לא רברסבילי שישאר איתנו לשנים הבאות. אנחנו, אחד, מקליטים את המפגש הזה, אז תוכלו כמובן לשמוע אותו אחר כך אם תרצו שוב. אנחנו נשאיר זמן בסוף לשאלות, ונקווה שנוכל לתת גם את התשובות הנכונות. הנושאים הם נושאים שנוגעים בכמה עולמות תוכן, ולכן בנינו את הפאנל הזה. מי שלא מכיר, אני שרון שולמן, מנהל מחלקת המיסים. לשמאלי יושב ירון ארצבי, מנהל המחלקה הכלכלית, הטרנזקשן אדוויזרי ספורט, ולשמאלו יושב אלון לוי, מנהל מחלקת הייעוץ, הקונסלטנסי. ואנחנו נצלול ישר לתוך הרביע הראשון, שזה בעצם, שחר, אם את יכולה להדות אותו בבקשה, הרביע הראשון שמדבר על היציבות הפיננסית. איך אנחנו שומרים על היציבות הפיננסית,
בניהול לטווח המיידי ולטווח הארוך. ירון, בבקשה. תודה שרון על הפתיחה. אנחנו חיים היום בעולם של קאש איז קינג, כולם מבינים שהיום המזומן קיבל משמעות מעבר למשמעות העתיקה שלו. אנחנו רואים שחברות מאוד לחוצות, הבנקים מקשיחים עמדות, המלווים מקשיחים עמדות, רואים את זה כל היום בעיתונות, ולכן הפעולה הראשונה שאנחנו רואים דירקטוריונים, הנהלות ובעלי מניות מבקשים, זה להיות בתהליך שהוא תהליך סדור של תזרים מזומנים. ועכשיו זה לא גם חברות גדולות, ואנחנו רואים שמה שמבקשות היום לעשות, תהליך של תזרים מזומנים שבועי ל-13 שבועות, כמו שבועים רבעוני. הן רוצות לראות מה קורה בקשפלו כל שבוע, גם חברות גדולות, ולנהל את זה בצורה כזאת. כמובן שזה לא, שהן מבקשות גם לעשות תקציב רבעוני, חודשי, שנתי, ותקציב שנתי. אבל מה שההבדל היום מהתקציבים הקודמים שהיינו עדים להם, זה קודם כל, פעם ראשונה אנחנו רואים סנריו של פסימי מאוד. אנחנו יודעים שבחברה הישראלית האופטימי לרוב בתרחישים זה תרחיש שהוא לא תמיד קיים, הריאלי זה בעצם האופטימי, הפסימי זה הריאלי, ושם לרוב היו נגמרים מהתחזיות, נכון היום אנחנו תרחיש של פסימי מאוד, שזה בעצם הפסימי האמיתי של העבר, חברות רוצות לראות, גם אם קורה קורונה 2 או הקורונה חוזר, איפה הן נמצאות, איזה תרחישים הם צריכים לעשות ברגע זה, מה קורה אם נופל להם לקוח גדול. זאת אומרת, זה תרחישים שאנחנו רואים היום, בחברות רציניות, בבעלי מניות רציניים, ב-CFO רציניים, היום מנהלים את התזרים בצורה כזאת, נוסף לזה כ-bottom up, לא top down, אלא bottom up. הם מסתכלים על forecast, לעומת actual, ברמה חודשית, ברמה שבועית, הם רוצים לראות איפה הם עומדים מיד על הדופק, וזה תהליך שהוא לדעתי התהליך המשמעותי ביותר שכל חברה צריכה לעשות. בנוסף לזה, אם אנחנו כבר נוגעים בנקודה של התקציב, יש תהליך של ייעול ההון החוזר. אין מקום שאפשר לחלץ ממנו כסף יותר מהר ברמה של תהליכים מההון החוזר. ההון החוזר, כמו שאתם יודעים, כשאני מדבר ההון חוזר, אני מדבר על לקוחות, מלאי וספקים. הייתי מוסיף גם את ההון החוזר במה. ההון החוזר במה, ונדבר עליו במסים העקיפים, זהו מלווה את ההון החוזר. והתהליך הזה זה תהליך שאנחנו יודעים לו שחברות שאנחנו מכירים עשו כבר בשנה האחרונה, דווקא חברות עם הנהלות מצוינות נקטו בגישה ידועה ועשו בתהליך. ושנדבר על הון חוזר, הון חוזר זה דבר קודם כל שלא מוסיף שווי לחברה. כל מי שנמצא פה על הקו יודע שבשום DCF או בשום שיטת EBITDA או מכפיל, ההון החוזר לא מספק תפקיד. זאת אומרת, זה כסף מת. יותר מזה, הון חוזר גדול מייצר שווי שלילי. למה? כי מלאי גבוה גורר עליו גם עלויות ניהול וגם פחת או מלאי מת. אותו דבר לקוחות גדולים, תמיד יש איתם חובות עבודים יותר גדולים. ולכן מה שאנחנו רואים בתהליך הזה, קיצוץ. ההון החוזר, דרך תהליך, ואני לא אומר לכם עכשיו לא לשלם לספקים או להרוג את הלקוחות, זה לא, אנחנו לא מדברים על זה. חברות שאנחנו מכירים עשו תהליך מתודולוגי סדום שהתבסס על, על הלקוחות, אבל כשאני מדבר על לקוחות זה תהליך של order to cash, איך מנהלים את התהליך, איך אני גובה יותר מהר מהלקוחות, איך אני מנהל את הריסק בלקוחות, איפה שיש לי סכסוך, איך אני פותר אותו, ואיך אני מייצר מתודולוגיה יותר נכונה בתהליך יותר נכון מול הלקוחות שלי. לגבי המלאי, איך אני מצמצם למלאים, שזה אומר גם מערך של הספקה שונה, כמו ששרון דיבר, ואיך אני מנהל פחות מקטים, איך אני מנהל מלאי כמלאי חובה, מלאי בסיסי, מלאי עודף. כל התהליך של המלאי ושרשרת הספקה קבור בו הרבה מאוד כסף, וזה תהליכים שצריך לנהל אותם. ואני ממשיך לספקים, גם הספקים, אנחנו צריכים לנהל אותם, לראות מה התנאים, לראות אם אני משלם לפי התנאים, אולי לאחד ספקים, לאחד מתודולוגיות, ולראות איך אני מנהל את הספקים בצורה יותר נכונה. חברות שאנחנו מכירים, כמו ששרון נגיד, כן, עם הנהלות מצוינות, חשפו השנה מספרים של מאות מיליוני דולרים, בתהליך נכון. וזה sustainable. אז אני מציע גם בתקופה רגילה לעשות את זה, אבל היום זה מקום מעולה לשחרר ממנו כסף.
הנקודה הנוספת שהייתי רוצה לדבר עליה והיא היום על שולחן הדירקטוריונים, זה כל נושא ההפחתות. זה איפה שהחשבונאות פוגשת את הכלכלה. הרי הרבה מאוד חברות יש להן יחידות מנוהלות, או חברות בנות, על בסיס אקוויטי, או נכסים בלתי מוחשיים. מה שקורה היום, הרשות, כמו שאתם מכירים, יצא במספר עברות שהיא רוצה לראות בדיקות של ירידת ערך של כל היחידות, או בחינה שהחברות יכולות לעשות את זה לבד או על ידי יועצים חיצוניים. הבעיה בהפחתה שהיא בעצם חשבונאית, שיכולה להוריד טריגר, שהוא טריגר כלכלי. ההלוואות בבנקים יש להם קובננטים, לפעמים בקובננטים האלה יש קובננט של רווח נקי, ואז מה שקורה זה אתם יכולים להיקלע למצב שהפחתה חשבונאית שלא קשורה לקשפלו, מייצרת חריגה מאיזשהו קובננט בהלוואה בנקאית, וזה גלגל מאוד מסוכן. מה שאני מציע מכל מי שיהיה על הקו, לעשות את הבדיקות האלה מבעוד מועד, ובהנחה שיש בעיה, שווה ללכת היום לבנקים ולבקש וייבר על הקובננט, לריבון, לחצי שנתי וכדומה. וזה דבר שהוא דבר חשוב, על מנת לא להיקלע לאיזשהו סוג של כדור שלג שקשה מאוד לצאת ממנו. נקודה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה זה נקודה של הבנקים. למרות מה שכתוב בעיתונות, הבנקים הקשיחו עמדות, נפגשים ביטחונות, עוברים על אשראי קיים ומנסים לשפר את המצב שלהם, ובדיוק בשעה הקשה של העסקים, ולכן אני מציע לכל מי שנמצא על הקו, קודם כל לבדוק את מצבו, וגם לגוון, אנחנו מכירים הרבה מאוד חברות בשוק שהיום מגוונות את מקורות המימון על ידי מוסדיים, גם מי שהולך היום לבנקים עושים הכנות אחרות, לוועדת הביקורת, אתם צריכים לבוא הרבה יותר מוכנים מבעבר, מה שבעבר היה עובר חלק, היום צריכים להכין עבודה די משמעותית, בנושא האחרון זה סוכנויות הדירוג, גם סוכנויות הדירוג מורידות דירוג, מה שיעלה לכם כאשראי, כעלות אשראי גבוהה יותר. מה שצריך לעשות זה לבוא מוכנים, לעשות את כל ההכנות בבית, לפי המתודולוגיות של S&P או של מעלות, או מדרוג, ולראות איך אתם באים מוכנים, על מנת שלא יורידו לכם דירוג, או לשמר דירוג, או להפחית כמה שפחות את הדירוג. וזה החלון שצריך לעשות אותם מראש. תודה, ירון. יש עוד נקודה, שרון, שכדאי להתייחס אליה. תפקיד ה-CFO תמיד היה נתפס כאיזשהו שומר סף בכלל של הארגון, איזושהי דמות שדרכה מנהלים את הסיכונים בארגון. אז קודם כל, בהרבה מאוד חברות אנחנו רואים את מנהל הכספים כמנהל סיכונים ראשי. כשהוא מקבל את הטייטל, או כשהוא בעצם מאתגר בכלל תפיסת ניהול הסיכונים. אז עצם זה שהקורונה הגיעה והרבה ארגונים לא ידעו להתמודד עם הקורונה, בוא נגיד, גורמת ל-CFO'ים, גורמת לדירקטוריונים להסתכל מחדש על כל תוכנית ניהול הסיכונים. אין ספק שקורונה זה סוג של ברבום שחור, קשה מאוד לתפוס אותו, קשה מאוד היה לזהות אותו, אבל בכל זאת היכולת הארגונית לקום מהנקודה הזו, כן? על ציר הזמן, יותר לאט, יותר מהר, ולבנות תשתיות שיאפשרו לו להתאושש מהר. כל התפיסה של הקונטיניויטי לאחר האירוע הזאת, זו תפיסה שמישהו צריך לעשות ניצוח על המקלה הזאת. אני חושב שארבעת הרביעים, בכל מקרה, הם סוג של מקלה, הציפייה מה-CFO שיסתכל על העולמות האלה, הציפייה מה-CFO שידע לשים תג מחיר שיש מאחוריו שקל או דולר, כדי להבין את המשמעות של כל פגיעה בעסק וכל תוכנית הוששות, והטרסט שיש ל-CFO בתוך התאריך הזה, אמור לתת לו גם כלים וגם יכולות, כדי לשחק תפקיד מרכזי בניהול הסיכונים ובמפת ההתאוששות קדימה. אחד הדברים שהם טקטיים, אבל יש בהם הרבה מאוד כסף, זה חבילות הסיוע הממשלתיות בארץ ובעולם. חבילה בארצות הברית, נכון להיום, גדולה פי ארבע, חבילת הסיוע ב-2008, פי ארבע, ורובה כבר נזרק למשק, ואותו דבר בהרבה מדינות אחרות בעולם, לרבות ישראל, וחייב להיות מישהו בארגון, בין אם זה ה-CFO או ה-Tax Director או מישהו אחר,
שצריך לדעת מה ניתן בכל מדינה, מה רלוונטי לחברה, והאם כדאי לקחת את זה או לא לקחת את זה. מי שעוקב אחרי מה שקורה בארצות הברית, יש הרבה מאוד חברות שקיבלו מאות אלפי דולרים ומיליוני דולרים, חלקם החליטו להחזיר את הכסף, התברר אחר כך שאולי הן פחות זכאיות לו, או יותר זכאיות, אבל צריך להיות מישהו בארגון שזאת האחריות שלו. EY, אנחנו שחררנו איזשהו טרקר, שבו אתם יכולים להיכנס כל יום ולהסתכל על כל חבילות הסיוע בישראל, להתעדכן על בסיס יומי, אותו דבר חיבור לטרקר כזה של EY העולמי, כל חבילות הסיוע בעולם. מישהו צריך להיות אחראי על זה, יש בזה הרבה כסף, צריך לראות כמה, איך אפשר לנצל את זה בצורה איטית. הרביע השני שנרצה לדבר עליו זה הפיתוח יכולות מסחריות ודיגיטליות ואחרות. אלון, בבקשה. אז קודם כל אני חושב שמה שקרה בשלושת השבועות האחרונים, או בוא נגיד בארבעת השבועות העיקריים של הקורונה, הדיגיטל הצליח להשיג מה שהוא לא הצליח להשיג אולי בארבע שנים האחרונות. בסדר, אני זוכר שיחות בהנהלות, דירקטוריונים של מה זה דיגיטל, למה אני צריך דיגיטל, אני יודע להתמודד ולהיות בשוק בלי דיגיטל. ובעצם מה שקרה בתקופה הזאת, שהכל וואטס. וכשאנחנו מדברים עם הנהלות, להבין איפה הן נמצאות, אתה בעצם רואה באמת, כמו שאמרת, שני סוגים של ארגונים. ארגון שבעצם השקיע לא מעט, והחליט אסטרטגית, תפעולית, שהוא נמצא בעולם הדיגיטל, והוא מסוגל לשווק, למכור ולתת שירות בעולם הדיגיטל, בעצם אפשר להגיד שהמשבר הזה, לא רוצה להגיד עשה לו טוב, אבל הפגיעה בו הייתה מינימלית. הוא ידע להמשיך מינימלית בקונטקסט הנכון, כן? ידע להמשיך ולתת שירות, ידע להמשיך ולמכור, ידע לחשוף את עצמו לקהלים חדשים, ובעצם רחב על איזשהו גל שהאיץ הרבה מאוד מהדברים שהוא עושה. ארגונים אחרים שלא השקיעו מספיק, ואני אומר לא מספיק, זה גם כאלה שהם חושבים שהשקיעו מספיק, אבל כנראה לא מספיק. כי כשהם הגיעו למאורה שהדבר היחיד, הנכס היחיד שיש להם למכור ולתת שירות, זה העולם הדיגיטלי, והם ראו שהם לא עומדים בזה, הם בעצם הלכו כמה צעדים אחורה ופתחו, בכל סקטור רואים חברות שפתחו פער מול החברות האחרות בעולמות האלה. עכשיו, העולם, המושג דיגיטל, הרבה פעמים שאני יושב בהנהלה, ואתה, שאלה הראשונה שאני אקבל זה, אוקיי, מה אתה מגדיר דיגיטל? בסדר? תשאל חמישה סמנכ"לים שונים בארגון איזה דיגיטל, תקבל חמש תשובות שונות, דרך אגב, כנראה גם רוב התשובות נכונות. כשאנחנו מסתכלים על המונח דיגיטל, אנחנו מסתכלים בעצם על היכולת לייצר בתוך הארגון ומחוץ לארגון מערך של אינטראקציות שהן הרבה יותר חלקות, הן הרבה יותר מהירות, הן הרבה יותר רלוונטיות, והן by design, by demand. זאת אומרת, אני מתי שאני רוצה, אני מסוגל לקבל ויכול לקבל שירות או תהליך מחירה מקובל. עכשיו תסתכל מה קרה בארגוני הבריאות שלנו, אוקיי? רופאים שעד עכשיו לא היו מוכנים לתת דיאגנוזה, הם לא רואים את החולה, אז בא עולם הקורונה והכריח אותם לעבוד עם טלמדיסן, ואתה רואה רופא ורואה חולה ואתה לא שואל שום שאלה. רופאים לא רצו לחתום על רסיפי, על מרשם, בלי לראות את הרופא. היום החתימה האלקטרונית עובדת. מרצים לא רצו לתת הרצאות, וכך הלאה, וכך הלאה, וכך הלאה, והכל וואץ. ובסופו של דבר עמדנו כולנו, כאזרחים, ורצינו לקבל בתקופה הכי קשה שלנו, חוויית לקוח טובה. רצינו להיכנס ולקנות, רצינו שזה יהיה מהיר, רצינו שהשירות יהיה טוב, רצינו לקבל תשובות מהירות, ולא רצינו שיהיה כתוב, הפעם הבאה שאני מגיע לאזורך היא בעוד ארבעה שבועות, אז אם אתה רוצה לקנות עכשיו מצרכי מזון, אני מסוגל להביא לך את זה בעוד שבועיים. רצינו לקבל שירות נכון וטוב. ופעם ראשונה שאנחנו רואים את הדיגיטל בצורה מאוד מאוד משמעותית, מתחברת לשרשרת האספקה, שנדבר על זה בהמשך. אוקיי, תחשבו על אותם חנויות שקיבלו את ההזמנה, הן היו צריכות ללכת ללקט, הן היו צריכות לשלוח את זה לבית הלקוח, הן היו צריכות לשלוח לו את זה בזמן וכך הלאה. ובעצם, אותם ארגונים שהצליחו לייצר חוויית לקוח טובה,
בעולם המחירות ובעולם השירות, הם הארגונים שבעצם הגיעו הכי מוכנים ויצאו הכי נזכרים, אפשר להגיד, מהתקופה הזאת. אז אנחנו מדברים עם הנהלות ורואים את הצורך שלהם לסגור פערים למי שלא היה שם, ואנחנו מדברים עם הנהלות שרואים את ההזדמנות לייצר עוד ועוד הצעות ערך חדשות. כי ברגע שאתה שם, הכוח שלך זה לייצר עוד הצעות ערך. על ידי שטאפים, על ידי מנגנון של שירותים וכך הלאה, שאפשר לבצע דרך הדיגיטל, ויש פה משמעות מאוד גדולה. אפשר גם לדבר על כלכלת הדיגיטל. זה לא כלכלה ברורה. זה לא כלכלה ברורה, כי זה כלכלה של... לפעמים אם אתה לא שם, אתה לא קיים. זאת אומרת, זה שירות שאתה חייב לתת, ולא משנה אם המתחרים שלך שם, אז אין לזה מחיר, אתה חייב להיות שם גם, אחרת אתה נשרף מאחור. יש גם עניין של ROI, האם ההשקעה משתלמת. ואז אני אקח את הדיון גם לעולם של ההזדמנויות. לא בתחום הדיגיטל, אלא בכלל. קודם כל, מהמשבר הקודם של 2008 הוכח שחברות שהתעסקו עם רכישות ומזדוגים, יצאו מהמשבר הרבה יותר טוב מחברות שלא עשו. לכן היום יש את ההזדמנות הזאת, וכל דירקטוריון וכל חברה וכל בעל מניות רוצה לראות את החברות בשליטתו, בהנחה שהאמצעים הכספיים מתאימים, פועלת בתחום המזוגים והרכישות. זה תחום שהיום הרבה חברות הולכות לשטאפ במקום ללכת ולהקים אופרציה. יש רכישות שיותר זולות מאשר הקמה עצמית, ולכן זה תחום שחייב להיות על השולחן של המנכ״ל ושל ה-CFO ושל בעלי המניות והדירקטוריון. זה תחום שהוא יכול להשפיע, וחברות שיעשו רכישות נכונות ייצאו מהתהליך הזה ומהמשבר הזה מחוזקות. נקודה נוספת שכל CFO ומנכ״ל צריכים להסתכל על יועץ אסטרטגי, זה מה קורה בתחום האסטרטגיה. אנחנו רואים שהעולם משתנה ומשתנה לנו, זה הזמן לעשות רענון של כל התהליך האסטרטגי בחברה, לראות אם ההחלטות שקיבלנו בעבר נכונות, ומה אנחנו הולכים לעשות בעתיד, השוק השתנה, צריך לבדוק את הטופ ליין, את המרקט, את המתחרים, מה קורה למתחרים, וכדומה. זו נקודה שהיא מאוד חשובה, ואני מניח שכל מי שנמצא על הקו יתעסק איתה. נקודה האחרונה שהיא הזדמנות בישראל, זה רשות התחרות. אנחנו רואים שדווקא רשות התחרות מבינה את המצב הכלכלי, והיא נותנת הקלות. אז דירקטוריונים שבעבר שקלו תהליכים של רכישה או ששיתוף פעולה עם מתחרים, ובעבר היו מקבלים תשובה שלילית, נכון להיום רשות התחרות יותר פתוחה לתהליכים כאלה, פלוס תהליכים של סובסידיה. מה זאת אומרת מהממשלה? כשמדבר סובסידיה, אנחנו רואים שבעקבות מה שקרה היה סיכון ביבוא של מוצרים בסיסיים, ולכן נכון להיום המדינה יותר פתוחה להענקת סובסידיות לתעשייה מקומית של מוצרים חיוניים, וצריך לשקול את זה גם. תודה ירון. נעבור לעוגן השלישי, וזה העוגן של ניסות תהליכי ההתאוששות בבניית תוכנית ייצור מחדש, באזורים של השרשרת אספקה, לא נבקש. שרשרת אספקה מן הסתם בהרבה מאוד ארגונים נתקעה. אוקיי, אין ספק שהעצם המונח שרשרת אספקה מניח שאתה עובד בצורה טורית, ובעצם כל דבר תלוי ביכולת שאתה מייצר לעצמך לפני. אז כל מנגנון יצירת הערך הארגונית שמתחיל מהיכולת שלך לעשות רכש, סורסינג כזה או אחר, מול ספקים, עד היכולת לתת שירות ברמה התפעולית על מה שמכרת, כולל המשלוח ללקוח, בעצם תלוי בהרבה מאוד גורמים. כשאנחנו מסתכלים על חברות, ובאמת החברות האמריקאיות שיושבות על המונח של China Plus One, זה בעצם איזשהו שם קוד שאפשר לדבר, להגיד שהוא סוג של גיוון המקורות שלך. אוקיי? הרבה מאוד ארגונים, סמנכ"לי שרשרת אספקה, תפעול, בעצם מבינים שהם צריכים מצד אחד לגוון את מקורות החומרי גלם, הספקים העיקריים, ובוא נגיד שלל המרכיבים שגורמים לשרשרת הייצור להתחיל לעבוד, ומצד שני להיות הרבה יותר ורסטיליים בעולם הייצור, האסמבלי, הפקג'ינג, וכל מה שמתחבר עד שהמוצר שלך יהיה מוכן.
עכשיו, זה קצת מתערבב עם ניורון חוזר בצורה נכונה, עם היכולת שלך לנהל בכלל מגוון, ולשאול את השאלה, שאלה עם המגוון שאתה מוכר, כן? אם יש לך 100-200 SKU, או שיש לך 5,000 SKU, האם זה מתאים לתקופה, ובכלל אם אתה רוצה או מסוגל לנהל כל כך הרבה SKU. אז באמת, כשמסתכלים על שרשרת הספקה, אנחנו בעצם רואים שלוש תופעות או שלוש מגמות שכדאי לקח אותם בחשבון. אחד, זה שבאמת המקורות שלך צריכים להיות הרבה יותר מגוונים גם בפוטנציה וגם במימוש, כדי שלא תיתקע עם מקור אחד, כן? אז יכול להיות עשינו איטליה פלוס וואן, ספיין פלוס וואן, תיקח את זה לאן שאתה רוצה. הדבר השני הוא היכולת שלך לתת שירות בצד השני, אוקיי? שמגיע עד הלקוח באותה נקודת זמן שבאמת הלקוח צריך את זה. כי אם דיברנו על חוויית הלקוח בפעם הקודמת, שהיא זאת שקובעת, אם המוצר שלך הוא לא הכי חשוב אצל הלקוח, אתה בהגדרה בר החלפה. וכשאתה בר החלפה, אתה נמדד על השירות שאתה נותן ולא על המוצר שאתה נותן. אם אתה מוכר קומודיטי, אתה צריך להיות הכי יעיל, שזה לא קורה בהרבה מקרים, או עם השירות הכי טוב. כשאתה מוכר ספשיילטי, אתה יכול להיות רגוע. אז התוצר השני של שירות טוב והגעה ללקוח בזמן היא קריטית. הדבר השלישי שאנחנו רואים הוא כל מערך ה-SNOP, Sales and Operation Plan. בעצם היכולת שלך, במבט אחד, לתת תמונה אמיתית וטובה לגבי כל היכולת שלך מהדימנד ועד הסופליי. ולהבין בעצם שאתה נמצא במקומות הנכונים ובמינון הנכון. עכשיו, הדבר הזה מתחבר מאוד מאוד בכל עולם המס. כי כשתשנה את זה מן הסתם, כל המיסוי שלך יכול לתת לך ערך עצום בנוסף. ממש מפתיע אותי לפעמים שעושים פרויקטים כאלה שלמים בלי להסתכל על הממד של ההון חוזר או בלי להסתכל על הממד של המס, כי אם אתה מעביר ספק ממדינה למדינה, כמובן יש לזה השפעות של מכסים, כמובן יש לזה השפעות של מיסים עקיפים תלוי במדינה, ויש השפעות מאוד משמעותיות של מחירי העברה. ומאחר ומיסים הם בצורה הטובה ביותר מתלבשים על שינוי עסקי אמיתי, ושינוי בסופליי צ'יין זה שינוי עסקי אמיתי, אסור לפספס את ההזדמנות הזאת מהצד של הטקס פנינג. לכן הדברים האלה הם כל כך צריכים להיות שלובים. במיוחד עם ההזדמנויות שהיום המדינות נותנות, כדי שדברים כן יעברו דרכם, כן, זה כל ה... זה מתחבר לחבילות סיוע, שאתה צריך להכיר אותם, כדי לדעת מה לשקלל את זה בסייט סלקשן. אז אין ספק שסמכלי טיפול ושרשרת אספקה מאוד מאוד עסוקים. אני רוצה לדבר על עוד פונקציה ארגונית אחת שזז על הגבינה לחלוטין, זה מנהל מערכות המידע. בסדר? אז סקר אחרון של גרטנר מדבר על זה שבשנתיים הקרובות, בעקבות הקורונה, תקציבי מערכות המידע ירדו ב-20%. זה גיוון. בסדר? זה בדרך כלל תקציבי קאפקס, לא אופקס. את האופקס את יותר קשה לשנות ב-20%, אבל תקציב ההשקעות הולכים לרדת ב-20%. עכשיו, מנהלי מערכות מידע טובים יודעים להסתדר גם עם 20% פחות קאפקס. מה העניין? העניין שהתמהיל של הפרויקטים שיהיו ב-80% גם הוא הולך להשתנות. כי בעצם, את כל ההשקעות האפליקטיביות, שאומר, תעשה לי עוד מערכת כזאת, עוד מערכת אחרת, או מערכת X או מערכת Y, ותחליף את האקסל הזה, הדברים האלה יזוזו הצידה. כי בעצם המשבר הזה הוכיח למנהלי מערכות המידע שלא היו מוכנים, זה שכשהמערכות שלהם לא בענן, וכשהמערכות שלהם לא מוכנות להיות מובייל רדי, מה שנקרא, ואי אפשר להחצין אותם החוצה, ושלארגון יש בעיקר מחשבים נייחים, אתה לא מוכן לעבור לקביצה הבאה. עכשיו, בלינקדין יש הרבה מאוד סיפורי גבורה משראה על מנהלי מערכות מידע שמצליחים תוך 3 ימים להביא מדל או מזה 1,000 מחשבים ניידים, ולהתקין אותם ולשלוח אותם, וזה הסיפורי גבורה. אבל חבר'ה, זה סיפורי גבורה שהם לא נכונים לאירוע. סיפורי הגבורה האלה צריכים לעבור למקומות אחרים. הם צריכים לעבור לזה שאת כל הדברים האלה כבר יש לך, אתה מספיק רזיליאנט, ואתה מסוגל לעבור את הדבר הזה ולהעביר את העובדים שלך ואת הלקוחות שלך לעבודה הרבה יותר מהירה, כי הטכנולוגיות שלך מאפשרות. עכשיו, כלכלת הדיגיטל דיברנו, הייתה שאלה תמיד האם ענן שווה, ענן לא שווה, ואנחנו היינו גם בהרבה מאוד פרויקטים שחישבנו, ROI, אבל מגיע איזשהו אירוע שמסביר לך מה שנקרא no regrets.
יש השקעת no regrets, יש השקעה של, של business case, יש השקעה של do or die, הטכנולוגיה מתה, ויש no regrets. אומר, חבר'ה, צריך להיות שם. כי אם לא נהיה שם, לא יהיה לנו תשתית לאחרים. אני רואה את נעלי מחות המידע הולכים לתוכנית התשתיות שלהם, מוצאים עשרות מיליוני שקלים על, על redefining של התשתיות שלהם, וזה הולך להיות משמעותי, מאוד משמעותי. העוגן הרביעי לדיון כזה הוא כמובן גמישות כוח העבודה. כולנו היינו צריכים להמשיך לספק את אותם שירותים ללקוחות שלנו, אבל לעשות את זה במצב שביום אחד כל כוח העבודה שלנו עובד מהבית, ואנחנו פתאום נתקלנו בשאלה שהתחדדה אם אנחנו צריכים את כל כוח העבודה, האם חלק מכוח העבודה אפשר להחליף אותו ברובוטיקס, האם חלק מכוח העבודה אפשר להחליף אותו בעבודה גמישה אחרת. אלון, בבקשה. אז אני חושב שפה יש שני דברים. יש את הראייה הכלכלית שנגיע עליה עוד רגע, אבל יש פה ראייה קצת אחרת, האנושית. בסדר? אני, במהלך השנים תמיד התחדדו כל מיני מושגים. אחד מהם היה נקרא Work-Life Balance. הוא אומר, כשאני בעבודה, אני בעבודה, כשאני בבית, אני בבית, תנו לי חיים פה, תנו לי חיים פה. לאט לאט שהעולם, בשלוש שנים האחרונות, העולם הזה השתנה למה שנקרא Work-Life Integration. Work-Life Integration אומר, תייצר לי את התחושה שכשאני במשרד, אני, יש לי תחושה ביתית, כן? ואז הגיעו כל היכולות הפנימיות, גנים בעבודה, ותביא את הכלב, וכל הדברים האלה זה כדי... אבל ה-Work-Life Integration הגיע בקורונה ממקום אחר. כי בעצם אנחנו בבית, ואנחנו צריכים להרגיש שאנחנו בעבודה. אוקיי? אנחנו צריכים לתת תשובות כאילו אנחנו בעבודה. כל המושג פריון, כל המושג של שירות, כל המושג של עבודה שוטפת, התבלבל לנו. אז קודם כל, מי שמצליח להמציא מושג חדש, אחרי בלנס ואינטגרשן, יקבל הרבה מאוד נקודות והרבה מאוד פורים. אז זה דבר אחד, עושים את זה לצד. בסוף, התמהיל של העובדים, של כוח העבודה, בין העבודה שהיא כוח עבודה קבוע, לבין כוח עבודה משתנה, שיכול להיות גיג וורקינג, הוא יכול להיות פרילנסרים, הוא יכול להיות מיקור חוץ ושירות מנוהל. שיחזרו, אני מניח, לאופנה, כי הם מאוד משמעותיים ביכולת לתת שירות טוב, באיכות טובה ובמחיר ראוי. אוקיי? כי אם נחזור לדיון הקודם, צריכה את השקעה כנראה בטכנולוגיה כדי שכל הדברים האלה יעבדו. אז אנחנו רואים הרבה ארגונים שמתחילים לחשוב על אותם מקומות שהם לא הכי טובים בהם, אוקיי? כדי לתת שירות מנוהל, כדי לעבור לשירות מנוהל, לקחת ולהעביר את זה, לגופים יותר... יש פה האצה, בעצם חברות כבר הרבה זמן בוחנות מה הן חייבות לעשות בבית ומה הן לא חייבות לעשות בבית. אז אם יש עבודה שקשה לי, למשל קשה להשיג את הטלנט, או שצריך להשקיע בה הרבה באוטומציה, או שהיא מאוד מאוד repeated כזה, אין בה הרבה ערך מוסף לחברה, אני מוכר תוכנה של מחשבים, אני לא רוצה להתעסק בפייננס. אז זה מקומות שכבר ראינו הרבה מאוד מעברים למנג' סרוויס. הדבר הזה מועצם. אנחנו ראינו אפילו אצלנו בבית, אנחנו לא היינו עוברים כ-EY את המשבר הזה אותו דבר, אם לא היה לנו פה מערך רובוטיקס מאוד משמעותי, שיודע להמשיך לעבוד ולעשות חלק מה-back office של משרד רואי חשבון, גם כשחלק מהאנשים בחל"ת וחלק מהאנשים בבית. וזה הזדמנויות ענקיות של, של שיפור, גם קדימה. אני חושב שהדוגמה של EY היא דוגמה טובה, כן? מותר להשוויץ איזושהי דוגמה מדהימה שאנחנו עברנו. בעצם, היכולת שלנו לעבור ולעבוד מרחוק הייתה בגדול סימלס. כי בעצם עשינו שני דברים שהרבה ארגונים אחרים לא עשו בצורה כל כך מתודית כמו שאנחנו עשינו. אחד, באמת התמנו רובוטיקס, באותן פעילויות שאנחנו כמשרד רואי חשבון לא הכי טובים ולא כמשרד ייעוץ הכי טובים, אוקיי? פנינו את זה באותם תהליכים ובאותם שגרות שהן רוטיניות, שהן חוזרות על עצמם, והיום ב-EY ישראל יש 8-9 רובוטים שעובדים בפול טיים על הרבה מאוד דברים שאנחנו עושים. דבר שני מדהים שהוא מתחבר בכלל לחוויית העבודה מרחוק, זה שאנחנו עברנו להיות paperless office. כמה ארגונים באמת
קיימים שהם פייפרלס אופיס. מי שביקר במשרדים החדשים שלנו, יעלה מקומה 5 לקומה 20, ולא יראה אף ארון במשרדים. אף ארון ביום במשרדים. ביום שאתה מכין דוח מס, שכולו פייפרלס, אז זה כבר לא משנה אם אתה צריך, אתה כבר לא צריך להעביר נייר מהמנג'ר, לסניור מנג'ר, לבקרת איכות, אלא הכל עובד במחשבים, זאת אומרת, אפשר לעבוד באמת מהבית. אנחנו חותמים אלקטרונית, אנחנו מפעילים רובוטים שצריך, אנחנו מעבירים וורקפלואים, והכל באמת מאפשר לנו לעבוד בכל מקום. כשבאנו לכאן בעצם, קבענו לעצמנו שני כללים שהם היו הוויז'ן של העבודה מרחוק שעזרו לנו. אחד, מוביליטי. בן אדם הולך עם גישה לכל נכסיו, דרך המחשב האישי שלו. הוא יכול להגיע לכל מקום. זאת אומרת, גם אם הוא עובד בבית, הוא יכול להגיע לשם. והשני זה קולאבוריישן. בן אדם יכול לעבוד עם הקבוצה שלו, עם העובדים שלו, עם השותפים שלו, בקבוצה בכל נקודת זמן. אוקיי? הטימס, הזום, בלו ג'ינס, כל היכולות של הקולאבוריישן היו קיימות אצלנו. ובאמת הצלחנו בנושא הזה לעבור סימלס לעבודה מהבית, נתנו חוויית עובד מאוד מאוד משמעותית, וכמו שאמרנו, בחוויית הלקוח בהתחלה, אוקיי? אם היא כל כך משמעותית לסיסטנביליטי של העסק, חוויית העובד היא לא פחות סיסטנבילית ליכולת של העסק להמשיך ולהיות טוב, ואני חושב שארגונים ישקיעו בזה. אז אולי לא נהיה במוד האקסטרימי של הקורונה, אבל כנראה סוג של היברידיות בין העבודה שראינו פעם, שכולם מגיעים ב-9-8, לא משנה לאיזה ארגון, למשרד, ומתחילים לראות את אחד השני, אני חושב שאנחנו נמצא את עצמנו איפשהו בדרך. אני רואה הרבה מאוד ארגונים שמחברים את הדיגיטל של החוץ עם הדיגיטל של הפנים, משווים בין חוויית העובד וחוויית הלקוח, רוצים לייצר חוויה כזאת, הם מסוגלים לגייס טלנטים הרבה יותר טובים, הרבה יותר משמעותיים, כי נותנים תפיסה של חוויית עובד חדשה, וזאת הזדמנות. זאת הזדמנות פשוט לארגונים האלה לייצר משהו חדש, יש פה למנהל משאבי אנוש, ואני חושב תפקיד מאוד מאוד משמעותי. לכל הסמנכלים בכלל בתחומם, יש תפקיד מאוד משמעותי, ולדירקטוריון, להסתכל קדימה ולנטוע שורשים אמיתיים בהתקדמות קודם. אני חושב, אם אני מנסה לחבר את זה רגע למה שאמרתי בהתחלה, בעצם יש פה פריימוורק שזז על 4 עוגנים. התפקיד של כולנו בארגונים שלנו ושלכם בארגונים שלכם, פשוט להיות best in class בכל אחד מהעוגנים האלה. אתה לא יכול להיות רק באחד טוב ולהזניח את 3 האחרים, ולהפך. ולכן, עוד הפעם, הוואן פייג'ר הזה, אני חושב שהוא כלי עבודה עוצמתי, אם עובדים איתו נכון, ולנהל שיח ולצאת לתוכניות עבודה נכונות, כדי לעזור לארגונים שאתם מנהלים בהם, להיות best in class בכל אחד ואחד מהרבעים האלה. אני חושב שכשאני ואירון דיברנו על זה, אז דיברנו את זה דווקא בצורה טובה, שאנחנו בעצם חושבים שאנחנו יכולים להגדיר את שולחן העבודה של ההנהלה בצורה מחודשת. זאת אומרת, אם עד עכשיו לא ידעת במה לעסוק, מה הנושאים שלך, בעצם הפריימוורק הזה מאפשר להגדיר את שולחן העבודה של ההנהלה, במה צריך להתעסק. אוקיי? לבנות אינדיקטורים עבור הנקודות האלה, לתת תפיסה כלכלית סביב כל אחת מהנקודות האלה. יש פה הרבה דברים שהם הוליסטיים, פלואידיים, רעיוניים, קצת ויז'ן, אבל ה-CFO הטוב, הכלכלה הנכונה סביב הדבר הזה, יכולה לייצר פריימוורק מאוד טוב לזה. ואני חושב שהיום, מה שחשוב זה גם ללמוד בניסיון של אחרים, יש הרבה ידע מצטבר במדינות אחרות שהתנהלו בתהליך הזה, כמו ידע מסין, איך הם התנהלו, ידע באירופה, איך הם מתנהלים, ידע בארצות הברית, איך הם התנהלו, זאת אומרת, היום מאוד חשוב לכם להבין מה קורה בעולם, ואיך חברות מקבילות התנהלו בתהליך הזה, ויותר מזה, מה קורה בשוק שלכם בישראל, כי גם בישראל יש חברות שמתנהלות יותר טוב, ואתם צריכים להגיע לידע הזה, איך הן מתנהלות גם, שיהיה לכם את הבנצ'מרק הנכון, ללמוד ממנו. וזה שתי דברים שהם מאוד מאוד משמעותיים להנהלה, של לקבל את כל הכלים על מנת לקבל החלטות חשובות. זה לא זמן לטעויות, הקורונה. יש לנו מצב כלכלי מורכב,
הסמוך יהיה בסדר, זה לא הזמן. זה זמן ללמוד מאחרים, ללמוד מחברות אחרות, ללמוד מהעולם, ולכן כן דיונים ענייניים. איך להגיע למטרות? אשמח למי שיש שאלות. אין שאלות, אוקיי. באמת שאלות. היה נושא אחד שאני עזבתי אותו רק בשביל לראות כמה זמן יהיה לנו בסוף, וזה הנושא של היכולת להביא ערך אמיתי משמעותי לארגון בעולם המס. אני אגע בכמה נושאים פשוטים אבל משמעותיים. נושא הראשון, יש הרבה מאוד שינויי מבנה, התקרבות לנכסים שבעתיד אולי יהיה בהם רווח וכדומה, שלא יכלנו לעשות בגלל שנכנסו לשינויי מבנה פתורים. השורעים החדשים של חברות בחלק מהמקומות מאפשרים לעשות את זה. זו הזדמנות שהיא יכולה להיגמר עוד שנה, שנתיים. צריך עכשיו לנצל את הזמן, לעשות את הפירוקים הנכונים, את המימושים הנכונים, לייצר את ההפסדים במקומות הנכונים. דבר השני, דוח מס 2019, אנחנו הולכים להגיש אותו, להשקיע בו הרבה מאוד מחשבה, יש חברות שהיו מאוד מאוד אופטימיות ב-2019, הרבה פחות אופטימיות ב-2020, צריך לבדוק מה אפשר להצדיק מבחינה חשבונאית, מבחינה מיסויית, שצריך להיכנס כהוצאה, כהפסד כבר ב-2019. נושא הנוסף זה נושא של מחירי העברה. כשאנחנו עושים מחירי העברה בין צדדים קשורים, אנחנו נסמכים על חברות השוואה. חברות ההשוואה האלה, על בסיס המשבר של 2008, יציגו רווחיות הרבה יותר נמוכה בסוף השנה. אנחנו כבר עכשיו יכולים להכניס את זה לתוך הסכמים הבין חברתיים, לתקן את, את מחירי העברה, אולי להוריד את המרג'נס של המפיצים, של החברות קוס פלוס, ולחסוך את המס הזה באופן מיידי. אנחנו בארצות הברית, אחד הדברים שהרפורמה או של הקרזק הכניסה זה היכולת לקזז אחורה הפסדים. זה כסף על השולחן שצריך לדעת לקחת אותו. אם אני מחבר את זה למחירי העברה, אולי אפשר להיכנס להפסדים בארצות הברית ולקחת את ההפסד הזה אחורה ולהביא צ'ק בגין שנים קודמות. וכמובן שבכל הנושא של המיסים העקיפים יש הרבה מאוד שכל, הרבה מאוד שחרור תזרים, אולי מעבר לבסיס מזומן במע"מ, אולי שחרור יותר מהר של חובות מסופקים והתנהלות יותר נכונה מול משרדי מע"מ ולהקדים מחזרים. זה כמה מילים בעולם המס, כי נשאר לנו טיפה זמן. אני רוצה להודות מאוד לאלון וירון שהיו איתי בפאנל הזה, אני רוצה להודות מאוד לכם שהשתתפתם איתנו בפאנל הזה, נשמח מאוד לפידבקים, מה חשבתם שעבד טוב ומה אנחנו יכולים להשתפר, ומאחלים לכם בהצלחה רבה בלשפר את החברות שלכם בתקופה החשובה הזאת. תודה רבה. תודה רבה.